שלום לכולם. אחרי שאנחנו בשיעור הקודם הבנו למה אנשים בעצם עסוקים הרבה פעמים בדברים מאוד מאוד קטנים, אנחנו רואים שבעצם בכל מה שקשור לעולם המוסר אנשים לא עושים את זה. אנשים מפספסים את הנקודה הזאת, למרות התביעה המאוד גדולה של הרמח"ל על הדבר הזה, שהוא אומר שאם אתה רציני בפיזיקה, בגמרא, בהלכה, לא משנה במה, אתה צריך להיות גם רציני בעבודת השם שלך. זה היה בעתה לה. למה? כי יש לך את היכולת, ואין הרבה אנשים כאלה. כמו שאין לנו הרבה פרופסורים, אין לנו הרבה גדולי תורה, אין לנו הרבה אנשים שהם באמת בליגה אחרת, בדברים כאלה ואחרים. אם אתה כזה ואתה שואף להיות כזה, זה, יש עליך חובה להיות כזה בעבודת השם שלך. מסביר הרמח"ל עכשיו, מה הנקודת החיסרון שנוצרת? כלומר, איך אנחנו באמת נוצר לנו מצב כזה שאנשים לא עסוקים בזה, אם זה כל כך חשוב? אומר הרמח"ל, ולא מפני שהם דברים אלה עיקרים אצלם, כי אם תשאל להם, כל אחד יאמר שזהו העיקר הגדול, ושלא ידומה חכם, שיהיה חכם באמת, שלא יתפררו אצלו כל הדברים האלה. אך מה שלא ירבו לעיין עליו, ומפני רוב פרסום הדברים ופשיטותם אצלם. שלא יראה להם צורך להוציא בעיונם זמן רב, ולא יישאר לימוד הדברים האלה וקריאת הספרים מזה עמיד, כי הם אצל אותם שאין שכלם כל כך דק וקרוב להיות גס. שאלה, תראה אותם שוקדים על כל זה ולא יזוזו ממנו. עד שלפי המנהג הנוהג בעולם, כשתראה אחד מתחסד, לא תוכל להימנע מלחשוד אותו לגס השכל. אומר הרמח"ל, יש לנו אבן נגף רצינית ביותר, והיא שבגלל שאנחנו יודעים שהדבר הכי חשוב זה עבודת השם, ושכל לימוד התורה שלנו, וכל הכלכלה שלנו, וכל מה שאני אהיה הפרופסור והרופא וכו' וכו' וכו', הכי גדול שיש, אם זה לא יבוא מתוך עבודת השם ויראת שמיים, אז פספסתי. את זה אני, כולנו יודעים. אבל בגלל שאנחנו יודעים, אז אנחנו לא עסוקים בלהבין את זה. אנחנו לא עסוקים בלהפנים את זה, אנחנו לא עסוקים בלבנות חיים אמיתיים כאלה, שכל רגע ורגע המודעות הזאת מכריעה את ההכרעות שלנו בחיים. כולם אומרים שזהו העיקר הגדול. מה אנוכי שאומרים? מה כי אם נראה את השם אלוקיך? אז זה ברור. מה, אתה לא רוצה יראת שמיים? לא ברור לך שזה הדבר הכי חשוב? אלא. כל אחד בטוח שהוא כבר הגיע למדרגה הזאת. בגלל שזה פשוט, בגלל שכולם יודעים את זה, אז אני גם לא מדבר על זה, ואני לא לומד את זה. למה לא לומד? כי אני יודע. למה ללמוד משהו שאני יודע? למה אני צריך עכשיו ללמוד, אם אני עכשיו לומד לתואר ראשון במתמטיקה? אני צריך עוד פעם לחזור על פיתגורס? אני צריך עוד פעם לחזור על שורש? לא, זה דברים שכבר באים לי בטבעיות. שאלו אותי מה הוכחה על זה? לא יודע, לא מעניין. זה לא הנושא, הנושא הוא שיש משפט פיתגורס, אני יודע איך לעשות אותו, נגמר הסיפור. אותו הדבר גם פה, להבדיל אלף אלפי הבדלות. אני יודע שיראת שמיים זה הכי חשוב. אז מה, אני עכשיו צריך להשקיע זמן בללמוד שיראת שמיים זה הכי חשוב? אבל אני יודע את זה. זה בזבוז זמן לכאורה. אומר לנו הרמח"ל, רוב פרסום הדברים ופשיטותם אצל החכמים היא אבן הנגף שגורמת לזה שהם לא עסוקים בזה. ומה קורה כשחכמים לא עסוקים בזה? אז לימוד הדברים נשאר רק בידי אנשים שאין להם משהו אחר לעיין בו. אז גם אם ניקח את התלמידי חכמים הגדולים, הצדיקים, שעסוקים בפלפולי הלכות, ובכל הפסיקו של הדינים, אם הם לא עסוקים בזה, עסוקים בזה בסוף רק אנשים שלא הצד השכלי הוא לא הצד החזק שלהם. ואם הצד השכלי הוא לא הצד החזק שלהם, ויש אנשים כאלה שהם יותר פשוטים, הם יותר פחות למדנים, הם פחות עמוקים, זה לא רע, זה סגנון של אנשים. אבל בסוף, בשביל לרדת לעומקם של דברים, בעבודת השם, בחסידות, ביראת שמיים, צריך הכוונה יותר מדויקת. כמו שבהלכה, בן אדם יודע שהוא לא יודע, אז הוא הולך לשאול רב שבקיא בכל דקדוקי ההלכות ופרטי הדינים, בהלכות שבת, בהלכות כשרות, שזה בין יומו ולא בין יומו, בהלכות שבת, זה דרבנן, זה דאורייתא, זה ספק דרבנן, זה תרתי דרבנן, זה לא מתכוון, פסיק רישא, לא פסיק רישא, כל המושגים האלה שאדם הפשוט לא יודע להבחין בהם, שזה הולך לאותו תלמיד חכם, דקדקן, אותו תלמיד חכם יודע הלכה על ברויה.
אבל מה הוא יעשה עם נמת שמיים שלו? אם התלמיד חכם לא יורד לעומקם של דברים, אז גם אותו אדם פשוט שילמד עכשיו מסילת ישרים, והוא יעשה את זה מעצמו, בלי הכוונה, בלי כלום, והוא עכשיו אדם פשוט שרוצה יראת שמיים בחיים שלו, אבל אין לו מי שייתן לו את הספר הדרכה מוסרית, שמתאים למציאות החיים שלו, אז איך הוא יגיע ליראת שמיים? איך הוא יגיע לעבודת השם? זה דבר מאוד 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 בעייתי, כי יוצא בעצם שמי שעסוקים ביראת שמיים, זה אנשים שלא מסוגלים בהכרח לייצר איזושהי מערכה מסודרת שתקדם, אולי ברמה האישית היא מתקדמת, אבל היא לא יכולה לקדם את המציאות, היא לא יכולה להוביל את זה הלאה. מה שאנשים בעלי יכולת שכלית, אותם פרופסור, דוקטורים, רבנים גדולים, דיינים, פוסקים וכולי, יכולים לעשות, לבנות מערכות מוסריות, אלוקיות, לאור הדרכת התורה, את חיי האדם, מתוך יראת שמיים, מתוך הבנה שהמוסר הוא מוסר אלוקי, ולתת את ההדרכה המעשית לאנשים הפשוטים. מי שאנחנו רואים אותו היום עושה מעשים של חסידות, הרבה פעמים אנחנו מזלזלים בו. אנחנו אומרים, מה, בזה אתה עסוק, אתה לומד עכשיו, לא יודע, רבי נחמן, אתה מבזבז את הזמן שלך על מסיעת ישרים, לך תלמד עוד הלכה, לך תלמד עוד איזה דף גמרא, תעשה קביעות בדף יוימי. טוב, צריך לעשות גם קביעות בדף יוימי, גם קביעות בהלכה, אבל צריך גם קביעות במסיעת ישרים. גם אתה, אותו אחד שלומד באקדמיה, ברור לך שאתה הולך להיות מהנדס, ואותו אחד שהולך להיות רופא, ואותו אחד שהולך להיות, לא יודע, מג"ד בצבא. זה לא משנה. כולכם חייבים מסילת ישרים. כולנו חייבים מסילת ישרים. ככל שאנחנו יותר רציניים, אנחנו מחויבים ליותר רצינות בעבודת השם שלנו. ממילא, ליותר רצינות בלימוד עבודת השם. בלימוד מוסר. זה אבן יסוד שאנחנו חייבים להבין. כי באמת, היום אנחנו נפגשים עם אנשים שמדברים על הנושא של יראת שמיים וחסידות ולעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, אנחנו קצת מזלזלים בהם. כי הם נראים לנו אנשים לא חכמים. כי אם הוא היה חכם, הוא היה עסוק במשהו יותר מורכב, שכלית, מעשית. אין לו מה לבזבז את הזמן על הדבר הזה. שנקרא, אני יודע, עבודת השם, בו מ-OSS, שלפעמים אנשים קוראים. אומר לנו הרמח"ל וממשיך כולם תולדות, המנהג הזה רעות מאוד לחכמים ובלתי חכמים, כי גורם שמאלה ומאלה יחסר חסידות האמיתי ויקר מאוד למצוא אותו בעולם. כולם מפסידים מהמצב הזה שהאנשים החכמים לא עסוקים ביראת שמיים, לא עסוקים בלבנות מערכות מסודרות במוסר. גם החכמים וגם הבלתי חכם, גם אלה שהם לא השפיצים, הרבנים הגדולים, אלה שמסוגלים להוביל את המציאות. אחר, כי יחסר מן החכמים למיעוט עיונם בו. הם לא לומדים. אדם שלא לומד, לא יודע, לצורך העניין. מקמש, מי יודע מה זה מקמש? לא, כל מי שהיה בשריון יודע מה זה מקמש. מי שלא היה בשריון, לא יודע מה זה מקמש. בסדר? אם אני אבוא אליו, אתה רוצה להתמקמש? יכול להיות שאני כן, יכול להיות שאני לא, אין לי מושג מה זה. יכול להיות שמהחשש שהוא יגיד לי לא. אבל יש מושג בשריון שנקרא להתמקמש. זה אומר שאם אתה בתור טען או מפקד בטנק, אתה לא שומר על עצמך מאחורי המבט, ראשי תיבות מות ביטחון, גם משהו שמי שלא יודע, מי שלא למד לא יודע, אז אתה תתמקמש, קרי, אתה התותח ימאך אותך למקלט משדר שנמצא בדיוק מאחוריו. וזה לא נעים עד כדי לא נעים למשפחה שלך, כי לך כבר לא יהיה יותר לא נעים. כל המשתמע מזה. ואדם שלא יודע, תשאל אותו, מה זה, מה, אתה רוצה להתמקמש? יכול להיות שהוא יגיד לך, וואלק, כן. כי אין לו מושג מה זה. והרבה פעמים אנחנו רואים אנשים שמבלבלים במוח במושגים שהם לא מבינים. אז החכמים לא יזכו ליראת שמיים ולחסידות ולאותן מדרגות גבוהות. למה? כי הם לא למדו ולא מכירים. ויחסר מן הבלתי חכמים למיעוט השגתם אותו. אין להם מישהו שיסביר להם את זה במילים ברורות ששייכות למקום שלהם, למציאות החיים שלהם. עד שידמו רוב בני אדם שהחסידות תלוי באמירת מזמורים הרבה ובידועים ארוכים מאוד, צומות קשים, טבילות קרח ושלג. אנחנו יודעים מה זה חסיד, אחד שמסגף את עצמו, הורס לעצמו את החיים, חיי פרישות מטורפים. סליחה, לא נכון. אדם יכול להיות חסיד, אדם יכול להיות בעל יראת שמיים ברמה גבוהה,
נקי, ולחיות את החיים. לחיות את החיים, נכון, במבט האלוקי. לא בכל הדברים שהשכל, כן, כולם דברים אשר אין השכל נח בהם ואין הדעת שוקטה. החסידות האמיתי והנרצה, הנחמד, רחוק מציור שכלנו. אנחנו לא מבינים אפילו על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים חסידות. בוודאי זה לא חסידות, מה שנקרא היום חסידות ויז'ניץ, גור, זה לא הנושא. זה בכלל לא הנושא. חסידות זה מדרגה בירת שמיים. שהשאלה איך מגיעים אליה? מגיעים אליה רק דרך הדברים האלה שעושים את העולם, תבילות שלג, וידועים, צומות וכו', מה פתאום? רק מה אנחנו לא יודעים? אז זה מה שנתפס אצלנו. חסידות זה צורת חיים, זה גישה, זה תפיסה, כי זה דבר פשוט, מיקטה דלורם יעדדן, מה שאתה בדעת מה שאתה מסוגל לתפוס פה, אז הוא לא עולה על הדעת שלך. אז אם אתה לא תלמד, ולא תיפגש עם המושגים של החסידות, של העירת שמיים, בצורה בהירה ומסודרת, עמוקה, אז אתה תזעזר בזה, כי זה יראה לך הדברים החיצוניים, הלא ברורים, המוזרים האלה, שאולי יש להם גם צד, אבל הם ודאי לא הנושאים. ואף על פי שכבר קבועים בלב כל האדם הישר, התחלותיו ויסודותיו, שמה? שמדרגת עירת שמיים, של בניין עולם מוסרי אלוקי, יש לנו ניצוצות של זה, זה בנוי אצלנו, הילד קטן, אתה רואה שהוא מקבל משהו מחייך, הוא לא יודע להגיד תודה, כן להגיד תודה, לא להגיד תודה, אבל הוא מחייך, כי הוא מכיר טובה, זה דבר בסיסי ויסודי. אבל אם אדם לא יעסוק בהם, יראה פרטיו ולא יכירם, יעבור עליהם ולא ירגיש לו. אדם ייפגש עם מציאויות שהוא היה יכול לייצר תופעה, היה יכול לייצר מעשה, שהוא אמיתי יותר מבחינת עירת שמיים, מבחינת הרצון האלוקי, אבל הוא לא מתבונן בעיניים האלה בכלל, כי זה לא יושב לו בראש, כי הוא לא עסוק בעולם מוסרי, בבניית עירת שמיים, בחיים שלו. זה לא מעסיק אותו. זה, לא, כולם יודעים, ככה אני חי, יש לי עירת שמיים, הנה הדבר הזה, יש לי עירת שמיים, מה לראש, זה נגמר הסיפור, אני אפילו עם ציציות בחוץ מתנפנפות. לא, עירת שמיים, מוסר אלוקי, זה דברים הרבה הרבה יותר עמוקים. נדבר על חסידות, מדרגה עוד יותר זה, שאנחנו בכלל לא מבינים אותה, כי לא למדנו אותה. אז אני אעבור את זה, ואני לא ארגיש את זה. אפילו לא אבין שפספסתי הזדמנות. אפילו לא אבין שעשיתי משהו שהוא לא נכון.